אביחי, אתה יכול בבקשה לחתום לי על החזה? AVN פרודקשן, אביחי 0009. אביחי, אני תמת לה. שים אותי באוטו, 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 שים אותי אני אשים אותך באוטו במושב האחורי, מעל הסאבופר בעצם פאקינג איפה שתרצי. אני הכנתי את הקצב, את תכיני את הריקוד, ואם את צריכה אביזרים יש לי במכנס אמון. לא נהג מלווה יותר כמו נערת ליווי, רק לפני 5 דקות אמרת שאין סיכוי. נדלקת בדקה הרבה לפני שאני התנעתי, הכי חריף ברמת גן, הדגדגן שלך פיקנטי. עולה ויורדת כל הלילה סיבובים, בכל מקום ריח של גומי ובלי קשר לצמיגים של האוטו ומה שיש לך בצדדים. אם תורידי במשקל אולי אני אוריד לך את הבגדים. אני לא מבין, אינפורמנית בשבילה זה לא תיאור. קוראת כמה סוטה לפני השינה בתור סיפור. נעשה לך שיעור שלא תשכחי כל החיים. שים אותי באוטו, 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 שים אותי באוטו. אוקיי, ככה זה נגמר אחרי 9 חודשים. הקונדום נקרא לי ויצאו לי 3 ילדים. יצאו חצי רפרים ואני לא מגזים, הרבה דקים בים אבל את בקטע של כבישים. ההפך מסקסית כמה שניות ואת באקסיט, סך הכל בחורה אבל אוכלת כמו טירקסית. חושבת אנורקסית אבל נראית כמו דאטה. האחרון שהיה איתה בקטע התאבד עם ברטה. האוטו שקע, הבולמים כבר לא עובדים, מרוב שאת שמנה אין אוויר בגלל